הסרט משודר בחסות יורוסטאר. יותר טובים ממגה סטאר, אבל פחות מאוליב סטאר. זכרו זאת. יהיה איזה עוד יום שגרתי במשרד. זה הצחיק אותי. ימים שגרתיים תמיד מצחיקים אותי. תום צלצל לטלפון. רינג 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 רינג. טלפון. הלו? כן, הגעתם לבלש הפרטי הכי טוב בעולם. מה זאת אומרת? הוא ברח? כיצד זאת קרה? אני לא מאמין! אני אטפל בזה. ארון הקסמים. זה השם? אני יודע מה עשה. אפנה לאיש הבירה המשוגע. הוא תמיד היה שם לצידי. הלו, איש הבירה המשוגע? מה? אני צריך את עזרתך בצורה דחופה ביותר במשרד החקירות שלי, משרד החקירות הטוב בעולם. הטוב בעולם? הטוב בעולם! האם תוכל להגיע לעזור לי? בוודאי. נצטרך לתפוס היום את ארון הקסמים. ארון הקסמים. הוא פושע נמלט, מסוכן ביותר, רצח ביותר מ-24,000 מדינות. בוא נעצור את זה פה, ונעבור לסצנה הבאה. אני סתם אישה שלא קשורה ועומדת פה ומחכה. בצל? מישהו אמר בצל? אוי לא, זה ארון הקסמים. הוא רוצח מבוקש ביותר מ-24,000 מדינות. הוא נמלט גם. חכה רגע, תמשיך. איש הבירה המשוגע, כמו מה זה נראה לך? חכה שנייה. זה נראה לי כמו בגדים. בגדים? זה בטוח ארון הקסמים. הוא תמיד רוצח אנשים עם בגדים. איש הבירה המשוגע, יש לי רעיון מדהים. מה הרעיון? בוא נחשוב כמו שאנחנו תמיד אוהבים ונמצא פתרון. פתרון? Still to make you feel like you're chilling in the heat. So don't try to run up on my head talking all that raspy shit. Trying to ask me shit. When my niggas feel your best, they ain't gon' pass me shit. You should think about it. Take a second. Matter of עלה לי פתרון. פתרון? כמו של רון פתרון, ידידי הטוב משכבר הימים. אני מכיר את רון פתרון, הוא אמיתי. איך אתה מכיר את רון פתרון? הרי הוא דמות שהומצאה על ידי חייזרים. לא, הוא קרוב שלי, באמת. אז איך זה שאף פעם לא ראינו אותו? כי אני איש הבירה משוגע. עוד מעט גם תגיד לי שהקיר במקלט צהוב ולא ירוק. הוא צהוב. הוא ירוק. צהוב. אוקיי, בוא נעשה לו מערב. כדי להפליל את ארון הקסמים, החלטנו להציב מצלמה נסתרת. לתפוס אותו על חם. We rode on horses made of sticks. He wore black and I wore white. He would always win the fight. Bang, bang. He shot me down. Bang, bang. I hit the ground. Bang, bang. That awful sight. Bang, bang. My baby shot me down.
אני אתפוס אותך, אהרון הקסמים. בפרק הבא של הבלש, איש הביר המשוגע ואהרון הקסמים, החבורה מגיעה לחברון בשביל לנקום בעכברתולים גוזלי הדם של חיילינו.